שלום לכם וערב טוב, איזה מזג אוויר נפלא, מחר אפילו עוד ירידה קלה בטמפרטורות ואולי, אולי גם טפטופים בשעות הבוקר לאורך מישור החוף. בואו נראה את טמפרטורות המינימום כבר ממש קריר בערים. אנחנו מדברים על 18 מעלות הלילה בערים, לאורך מישור החוף 22-23 מעלות, בצפון הנגב 19, באילת 23 מעלות. מחר כאמור, היום הנוח ביותר במהלך כל השבוע האחרון, בערים 23-26 מעלות, שזה בדיוק הטמפרטורות הממוצעות, המתאימות לעונה הזאת, לאורך מישור חוף 26-28, בצפון הנגב 31, באילת רק 33 מעלות, אבל תראו את התשקיף. אמנם מחר עוד ירידה קלה בטמפרטורות, אולי טפטופים לאורך מישור חוף בשעות הבוקר, אבל משבת שוב מתחממים, כאילו אנחנו לא נמצאים בסתיו, התחממות בשבת גם בראשון, גם בשני. קיצור, תחילת שבוע הבא שוב יעשה חם מהרגיל. עד כאן, וערב טוב.